ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מה נשמע? מה קורה, אחי? מה המצב? לא יודע. אני גמור, מה עושים? מה עושים? וואו. שבת, אחי, שבת עוצרת את הכל פתאום, פסק זמן. איזה כיף בשבת. מה אתם עושים בשבת? בעיקר מים. זה החופש מה? גדול, כן, ים, בריכה. חייבים עכשיו מים, כאילו, זה. או קניון, כאילו. משהו עם... אבל ים, בריכה, זה אין ברירה, כאילו, חם טיל, אחי, מה, אתה יודע. מה אתם עושים? הולכים בחריש כזה וזה? בית כנסת, האישה עם הילדות הרבה בפארקים, אתה יודע שם את הקהילה שלהם של אנשים, והילדים כאילו. כן? אנחנו תמיד... קובעים כזה לפני השבת, ניפגש בפארקים? כן. כן. ואז גם בתוך השבת, וגם יש לנו תמיד בבית כנסת כל שבת התוועדות אחרי התפילה. אז יש גם התוועדות לגברים וגם התוועדות לנשים. התוועדות זה שאתה כאילו אומר, סלח לי כי חטאתי, וזה, לא, נכון? זה משהו אחר. לא? סלח לי רבי כי חטאתי. לא, זה לא זה. אתם לא חשבתם על זה? זה יכול להיות מגניב. כן, אז זה לא זה. ישון להתוועד אחד עם השני. זה כאילו, יושבים חבורה של יהודים, כן. בדרך כלל זה בא עם הרבה לחיים, רוב שם הכי כמויות של לחיים. לא הרבה, אבל אתה יודע, לא בהכרח, אבל שותים. אומרים שזה כמו, לפני שאתה שוחט בהמה, אז צריך, משקים אותה. זה כמו השיר של זאתי, של בן זקן על החפלה, איך זה נקרא? שכחתי, לא חשוב, אני זוכר. עוקדת השולחן? לא. רגע, זה צריך שיהיה יהודים ומדברים ביניהם? כן, מדברים דברי תורה, אבל לא רק דברי תורה, כאילו, בכלל, גם דברים כמה שמחזקים. דברים. בהתוועדות מסורתית תהיה לך כאילו משפיע, שזה בעצם בן אדם, נגיד, עכשיו היה התוועדות של יורצייט של אבא של הרבי, לוי יצחק, והרב לוי יצחק, והוא הגיע מתוועד מאוד גדול לחריש, וכאילו מדבר ושם מקשיבים. אחרי שהוא הלך, אז מישהו אחר התוועד במקומו, והוא כאילו מוביל את הערב בקטע של איזה נקודה מסוימת, של עבודת השם, עבודה עצמית. אפשר לקרוא למה שאני ואתה עושים להתוועד כאילו, ואתה מוביל זה, אתה מוביל לדעה, ואנחנו מתוועדים. בוא נגיד שהיה פה שתייה עכשיו. קודם כל יש בזה משהו, כאילו זה ששתי יהודים נפגשים ומדברים, אבל הבעיה שאתה קצת מדרדר אותי, אז אתה מבין, זה אולי הצד השני. אבל יש את הסוג השני של התוועדות, שזה קצת התוועדות פתוחה יותר, כל אחד מספר איזה סיפור, איזה נקודה שהיה לו השבוע, זה משהו שהוא רוצה להתחזק בו, עכשיו אתה כאילו גם יכול להוכיח את חבר שלך, בעצם אתה לא מוכיח אותו ישר, אתה מדבר על עצמך, משהו שזה, בעצם אז כאילו היהודים היו מקליטים פודקאסט עוד הרבה לפני שהיה זה, הם היו נפגשים ביניהם, כן. רק שלא היו מקליטים את זה, ומעלים את זה. זה דבר שהוא הכרחי, באמת, גם לקהילה, דרך אגב, שמעתי שיש קהילות, התוועדות זה כאילו יותר משהו של חב"ד, לא רק של חב"ד, אבל משהו מאוד חזק בחב"ד, אבל שמעתי שהרבה אנשים עושים זה גם לא במגזר של חב"ד, כאילו בכלל, קבוצות של יהודים נפגשות, מדברות, לפעמים זה יותר עם קצת יותר אינטראקציות, כמו, אתה יודע, או איזה אוכל, או משהו כמו שאנחנו עושים עם החבר'ה. בעצם זה שיהודים רגע נפגשים, זה נשמות יהודיות שיושבות ונפגשות, מדברות. רק שאצלנו יש מדרדר ראשי כזה. כן. יש לנו מישהו שהוא מדרדר את כולם. כן. אין לו מעצורים. חשבתי שיש דבר כזה, נקניקייה עם גבינה בתוכה, אתם באמת, דברים כאילו הזויים אתם מביאים. נקניקייה ממולאת בגבינה, כאילו, מי המציא את זה? נקניקייה, גוד, גבינה, גוד. יש דברים, משהו מעניין שיצא בשנים האחרונות, התיקים של הקג"ב נחשפו, לא הקג"ב, לפני הקג"ב. אביסצקה. בקיצור, מי שהיה לפני הקג"ב, קג"ב זה חדש יחסית. וואלה. כן. ובקומוניסטים. קג"ב זה מהאייטיס כזה. כן, זה מהאייטיס. אוקיי, הבנתי. אז היה לפני זה גוף אחר. אז יצאו כל התיקים שלו. יצאו. קודם כל היה משהו, פתח סוגריים, היה משהו מאוד מעניין לראות, שהסיפורים של חב"ד מאוד מדויקים. אתה יודע, כל מיני חקירות ודברים שעשו לרבים שלנו. אז כאילו זה מאוד מדויק, מה שהסיפורים שרצו אצלנו, שרצים אצלנו. סיפורים של חב"ד על הקג"ב? בטח, כן. היהודים שם מסרו את נפשם, אתה יודע, לקיים חיים יהודיים. רגע, הוא בניו יורק היה. לא, אבל לפני ניו יורק הוא בא משם. הוא ברח מזה? לא ברח, הביאו לו גזר דין מוות לרבי לוי יצחק ואז אמרו את זה בגלות בקסטרמה, ואז משם באמת שחררו אותו. זה היה כאילו משהו מטורף, כאילו זה היה כאילו הרבי של כל היהודים כאילו, וואלה. וכאילו ממש רצו להרוג אותו. מרידה במלכות.
בסטלין? מה זה? בסטלין? כן. כן? סתם, אני לא בטוח שסטלין. מעניין. סטלין? לא יודע, סטלין היה כזה, הוא הרג הרבה. כן. כן, אבל הוא לא אחד שחוזר בו, סטלין, אז אולי זה לא הוא. זהו, זה היה משהו מאוד מופתע, כאילו כן. זה, כל העולם היה מאוד מופתע מהדבר הזה, שהוא כאילו, שהוא השתחרר מזה. סליחה, אני התבלבלתי עם לוי יצחק מאבא של הרבי, זה הרבי... לא, לוי יצחק זה מישהו שאמרת שהוא בא עכשיו. זה אבא של הרבי, רבי יוסף יצחק. זה עם המחירון של הרכבים. המחירון של הרכבים. אדמו"ר הריי"צ זה החם של הרבי. אוקיי? והוא ממש מסר את נפשו שם, כאילו, הוא שלח אנשים למותם כפשוטו בשביל שיפתחו מקוואות, תלמידי תורה וזה. וואלה. כן. אז רגע, איך הגענו לזה? לא יודע, לפי ההתוועדויות. אז שחררו את ההקלטות, את התמלילים של התוועדויות שהיו מרגלים שיושבים בהתוועדויות ומקשיבים כאילו, אתה יודע, למה מתוועדים. הם היו באים כאילו, אני בא לדבר על הזה כן, כן. וואלה, מתגנבים. כן, ואתה רואה על מה חסידים היו מתוועדים לפני 100 שנה, כן, 100 שנה. מה היה לרגל אחריהם בכלל? מה זה? למה כאילו היה צריך לרגל אחריהם? כי הקומוניסטים בעצם שנאו כל משהו דת, כל משהו, כל סוג שהוא לא משהו, זה יכול להיות כל דבר. כאילו כל סוג של דת, כאילו. כן. אז אתה רואה על מה הם היו מתוועדים, זה מאוד מעניין. נגיד, יש שם התוועדות על שעות דיברו על איך פסל מסוים, מסתכל מזווית מסוים, אז זה נראה כאילו שרואים את סטלין על הסוס, אתה מסתכל מזווית מסוים, אתה רואה את הראש של סטלין בתוך התחת של הסוס, כל מיני דברים כאלה. וואלה. וזה בפרוטוקולים של האלה. כן, כן. יפה. אז כן, איפה היינו? מה נשמע? לא, בסדר, סביר. האמת ששבוע מאוד מאוד עמוס, אני ממש רציתי לבוא לתוכנית ולדבר קצת וזה, אבל כאילו, אתה יודע, לבוא וללמוד את החומר ברמות, כמו שרציתי להתכונן לתוכניות שלנו, לא הצלחתי. קבענו שיחה אתמול, אני לא התקשרתי, אתה לא אמרת לי, למה אתה לא מתקשר. כן, אמרתי שיש איזה פודקאסט שאני שומע שהם מדברים יום לפני זה בטלפון. נכון? שננסה לעשות את זה. לא הצלחנו. לא, זה קשוח. כן, כן. אנחנו לא מצליחים, תקשיב, אני ויתרתי על הרבה דברים שפתאום הבנתי שאין, זה 5-10 שנים, שאתה מגדל ילדים, שזהו, אתה לא יכול לעשות כלום. אין איזה. רציתי לקנות עכשיו גיטרה חשמלית, די, ויתרתי, לא ויתרתי על החלום הזה, עוד 10 שנים, תן גיטרה חשמלית. אתה יודע מה, דברים הזויים, שתילים במרפסת. למה אני צריך שתילים במרפסת? באו את הילדות, פרקות לי את השתילים, אחי, כל המרפסת חול. וואי, אני הפסקתי עם זה גם. זהו, מפסיק, לא רוצה שתילים. עוד 10 שנים, יהיה לי שתילים במרפסת. עכשיו אני קצת מתחיל עוד פעם, נראה מה יהיה. אחי, גידלתי... הוא בן 3, אבל גמרו לי את כל העציצים, זהו. אחי, גידלתי, אחי, עץ מאתרוג, אחי, מזרע של אתרוג, אחי. אוקיי, גדל לי לגודל כזה, מזרע של אתרוג, כזה גודל. באה ילדה, שברה לי אותו. לא עושה יותר. עד שאני מחליף את הרשת, אחי. חלפתי את הרשת. באה קטנה, בום, איזה מרגיז, אחי, זה קרה לי גם. די, לא רוצה יותר, לא מחליף רשתות, לא מגדל עציצים, לא מנגן בגיטרה, אני מגדל ילדים. אתה יודע, אני בא כזה, רואה אותו כזה בין הרשת לזכוכית כזה, עומד כזה ככה. מה אתה עושה? רשת חדשה. יואו, זה אשכרה קורה לכולם, אה? כן. אתה יודע, פשוט שחררתי, כאילו, די, אני לא עושה כלום. כן, לא, אין חיים, אחי, אחרי עד 8-9 בערב, שהולכים לישון. ואז אתה גם מופר, מה אתה יכול לעשות? כן, אתה מפורק. כן, מצב קשה, אחי. כן, לא קשה, צריך לדעת, אתה יודע, זה דחפה, אתה יודע. הכל טוב, הכל כיף, אתה יודע. ראיתי איזה קטע סטנדאפ כזה, של בן אדם, שהוא אומר כזה, התחלתי להגיד דברים מה טוב לי בחיים, או משהו כזה, או... מסתבר שהמוח שלי הוא די מפגר, כאילו, שאתה אומר לו את זה, הוא כזה, הוא באמת אומר, באמת, נכון, וואלה, באמת יש לך דברים טובים בחיים. זה כאילו, קצת כמו התפילה שלכם כזה. אז אתה יודע, כזה, כן, להגיד, יש לי חברים טובים, יש לי זה, יש לי אישה, יש לי ילדים. זה המכתב מפורסם של הרבי. כן, אתה ליטרלי עובד על המוח שלך שהכל טוב, והמוח שלך כזה, וואלה, הכל טוב, מעניין. לא חשבתי על זה ככה. יש לנו, יש את אחד מהמכתבים המפורסמים של הרבי, זה מכתב שמישהו כותב לו על ההצהרות שלו, הוא אומר שהוא בעיות של שלום בית עם אשתו, יש לו בעיות של חינוך ילדים,
הדירה שלו קטנה מדי, ויש לו משכנתה, ויש לו זה, והרבי עונה לו תשובה, שפשוט כאילו, תשובה מדהימה. עושה לו שמח לשמוע שהוא נשוי, ושיש לו ילדים, ושיש לו דירה, כן. ושיש לו זה, ושהמשיך להתבונן בדברים האלה, וכאילו, וברגע שאתה באמת מסתכל, אחי, כן, כן, כן. כמה אנשים, אחי, בארץ היו נותנים את הכל, אחי, לשמוע ילד צועק עכשיו, ילד צורח. אני אומר זה לאשתי לפעמים, כאילו, אנשים, לא לכולם זוכים לזה, אחי. כן. אני קמתי, אחי, ב4 בבוקר, מה איתך? לא, בסדר, לא, אני... החליטו לקום, אחי, סתם ככה, אתה למה? לא יודע. כן, עברנו למחשבה כזה עצובה פתאום על זה, כן. אנשים שהיו רוצים שיהיה להם ילדים. כן. כן. אז ברוך השם, כן, להגיד תודה, באמת להגיד תודה לכל. דרך אגב, זה באמת, באמת, זה מחבר את כל הקשרים במוח ככה. כן, כן, כן. זה ממש, אתה ליטרלי עובד על המוח שלך שהכל טוב, וזה, כן, זה משהו שאני מנסה, זה נחמד. ושכחתי, זוכר עשיתי לך את החידון עם המשפטים, כן. אז המשפט לך שכחתי להכניס, אני לא זוכר מי אמר את זה, נראה לי האדמו"ר הרש"ב, זה לפני איזה 200 שנה, האדמו"ר הרשע. הרש"ב, רבי שלום דובר, אז הוא אמר על משפט של משהו כמעט אותו דבר, של אם תרצו אין זו אגדה. כאילו, כל מה שבן אדם רוצה, אז הוא כאילו פשוט, זה עניין שזה כאילו, אתה יכול להביא את זה אליך, כאילו. כן, כמו לזמן, כמו הסוד, כמו הזה. אני שונא את הסוד. באמת? בסדר, זה חמוד, בסדר, נו, הבנתי את הקטע. תקשיב, זה הוציא אותי מדיכאון, אני זוכר, כן? ממש, אחי. וואלה. היה לי פעם אחת בחיים, אני זוכר כאילו, כאילו, זה... פעם גם סיפרת לי על עוד איזה סרט שראית כזה, שהוא כמו הסוד, שזה משהו מטורף וזה. דברים כאלה מאוד משפיעים עליך. מה, בליפ, זה הבליפ, הסרט. כן, כן, כן. זה הסוד. הבליפ זה הסוד? לא. כן, מי זה הסוד? זה אותו דבר, אבל בסרט אחר, זה לא... כן? יש את הסוד, שזה הסוד, והבליפ זה הבליפ. זה באתי על הבליפ, לא... כן. סוד קצת משעמם. זה. כן. אתה מושפע מהדברים האלה, זה טוב, כאילו זה... אני פתוח אתה יודע, כן, חוויות... אתה מתחבר לדברים, כן. מעניין. לא התחלנו. נכון, לא התחלנו. נתחיל. תן לי בקיאות. ג'סיקה. מה אתה רוצה ראשון? מה אני רוצה ראשון? אני אתחיל? כן, יאללה, תתחיל. חיים יבין, שמרתי אותו פעם בראיון, שאומר כאילו שהוא נתקע עם השאלות. אז הוא אומר למרואיין שלו, אומר לו, תפרט בבקשה. אז בוא אני אתחיל איתך, אתה מוכן? אני מוכן. הרבה פעמים יש את הקטע הזה שאתה עושה לי גז לייטנינג עם הזה. נו מה יהיה? מה יהיה עוד 20 שנה? זה לא יהיה כזה גרוע. נכון, יש לך את הקטע הזה. אנשים בישראל הולכים, שותים קפה בבית קפה, ובאים חרדים בשבת. אפשר לעשות מוזיקה מפחידה כזאת ברקע? כן, אפשר. באים חרדים בשבת, דופקים להם הפגנה מול הפנים, מתחילים לצעוק עליהם. אתה יכול לזלזל. לא מזלזל. אני אגיד לך שאני לא צריך לחכות 20 שנה. כבר עכשיו חרה לי. וכבר עכשיו הכל חרה. זה שזה לא קרה ספציפית לי. וואלה, הרגשה חרה, ובא לך, כאילו, שאתה קורא כזה דבר, בא לך לעוף מפה. ואתה יודע, זה רק ההתחלה, כן? אז, כאילו, אנשים פאקד הולכים, שותים קפה, לא עושים שום דבר רע לאף אחד, לא פוגעים באף אחד. מה זה עניינכם? כאילו, אסור לכם לעבוד בשבת, אבל מותר לכם ללכת ולפגוע באחרים? מה העניין? זה כאילו, זה הזיה. ואתה יודע, עם כל הגז לייטנינג שלך, זה ככה אני מרגיש, וככה אנשים מרגישים, אתה מבין? אין לך, אתה יודע, תגיד לי, אתה שמח, טוב לך פה? לא, חרה, כאילו, עכשיו חרה. זהו, סיימתי יש לי עוד קצת, אבל בוא נהפוך את זה קצת לשיח. למרות שאני יודע שזה לא אתה, ואתה לא עושה כאלה דברים, וזה... חלה, אתה יודעת מה דעתי על מפגינים. אני חושב שהפגנה זה כוח מאוד חשוב, כן? אתה יודע, דרך אגב, זה מופיע בגמרא גם כן, שהם הפגיעו משהו. להפגין, סבבה, הכל טוב, אבל ההפגנה היא צריכה להיות מופנית כלפי מקבלי החלטות.
כאילו... ולעצור את נתיבי איילון, לעשות מדורות באמצע. אוקיי, כן, בוא נגיד, אותו חרא היית עכשיו עם האתיופים שבוע שעבר, כן, עשו לך. מעצבן, יואו. בסדר. מסכנה הילדה הזאת, כן, אתה יודע, זה היה רחוב לידי בצפת. רחוב לידי, ממש. נעלמה משם. זה הפגנה של... המניתי... בוא נדבר על זה אחרי זה, כי יש לי משהו לדבר איתך על זה. בוא נפרק את מה שאמרת. קודם כל, בוא נתחיל רגע. כן, את זה אני טועה שאני מתנגד לעניין הזה של הכל חרא. אוקיי? וואלה, אחי, כאילו, לא שהכל חרא, באמת... אבל כאילו, זה שזה לא... אתה יודע. אתה יודע, אפשר לדבר על זה, כאילו, אבל להגיד שבאמת אתה מרגיש חרא מזה שעושים הפגנה... שמע, אני יומיים לא נרגע בזה, אחי, מה לעשות? אחי, בטל ב-60 ביחס להפגנות של השמאל, כאילו... כאילו, איזה... למה בעצם? מה מבחינה הקשר? כמותית. אבל לא קשור, פה בין מפגינים נגד הממשלה. פה הולכים, מטרידים אנשים, אחי. אנשים שהולכים לשתות קפה. גם שם מטרידים אנשים, יש אנשים שסתם נוסעים לעבודה. בסדר, זה שיש אנשים שנוסעים לעבודה וחוסמים להם את הכביש, זה לא... אתה יודע, זה משהו אחר. אוקיי, אנחנו מסכימים שיש להם זכות... בוא נבטל את החסימות כבישים הזה, בסדר? שנייה. גם הנכים עשו את זה... מה אתה כועס? הרבה לפני. מה אתה כועס? על זה שהם הפגינו, כאילו? או זה שעל מה הם אחי, הפגינו? על זה שאנשים הולכים לשתות קפה בשבת, ובאים אנשים, דופקים להם הפגנה מול הפנים, גועל נפש. אוקיי, על מה? על זה שהם מפגינים בבתי קפה? על זה שהם מפגינים ב... אתה רוצה להגיד עוד פעם שאני אחזור על המילים? לא, אבל המילים שלך לא ברורות. אתה כאילו אומר, אני מנסה למקד אותך. אתה כועס על זה שהם הפגינו, מה? על זה שהם הפגינו בבית קפה? הפגינו קודם כל לפתיחה של הבית קפה. הפגינו נגד האנשים. הרסו לאנשים את השבת, כן? אבל זה אותו דבר כמו שמאלני שחוסם לי את הכביש, כאילו מה ההבדל? איזה טיעון בשקל, אחי? מה ההבדל? בוא תגיד לי מה ההבדל. כי... פה זה הדעה שלך ושם זה הדעה שלהם? לא, כי זה, הם מפגינים נגד משהו של הממשלה. הם לא באים להפגין נגד המכוניות שנוסעות בכביש. המכוניות, נעצור אתכם. הם עושים משהו, עזוב שאת החסימת כבישים הזה, בוא נוריד את הטיעון הזה כבר, כאילו, כי, אתה יודע, זה כבר מעייף, אז שמאלנים חסמו כבישים, בסדר, נו, אוקיי, בוא נוריד את זה. אז עשו הפגנה, מה, נו. אבל אני אומר לך שהם מפגינים נגד הממשלה, ונגד דברים שהממשלה עושה. אז בוא נוריד... פה אנשים פרטיים הולכים לשתות קפה. אוקיי, אז אתם עברתם לאנשים אינדיבידואלים, כן? הפגנות בצפון תל אביב, על זה שעכשיו חב"ד נכנסת לשם, אסור? הפגנות בצפון תל אביב, נגד חב"ד. זה אסור לעשות את זה? לא יודע. זה מה שאמרת עכשיו? יש לך דוגמה ספציפית? כן, עכשיו יש הפגנות שעושים, פותרים שם ישיבה, העבירו את הישיבה, ופתאום התעוררו שם כמה אנשים. אם השתלטו שם על איזה בניין. לא, השתלטו כבר מזמן, הרסו להם את הבניין, כי מכרו את הבניין. אני תרמתי הרבה כסף דרך אגב לחדש, כן? אבל אז יש עכשיו הפגנות, מה שאני מנסה לנתח, באמת, לבודד את מה שאתה מפריע לך כל כך. לא נראה לי שיש הפגנות, כן? אבל... לא, עשו הפגנות עכשיו, הם מתעצבנים על זה, אבל לא נראה לי שיש הפגנות. לא, היה הפגנות, היה בזה, קצת, עכשיו השתכח, אבל לפני חודש כאילו היה בלגן מזה. לא, היה בלגן, לא היה הפגנות, אבל בסדר, היה בלגן באינטרנט. הנקודה, אני מנסה לבודד, מה... בוא נדבר, אוקיי, אנחנו עכשיו נחליט, אוקיי. מה, לדתיים מותר לדתיים להפגין? מותר להפגין תמיד. כן, רק, לכולם מותר להפגין, רק נגד ממשלה? לא. נגיד, יש לך אולי חברות גדולות שעושות עוולות. משטרה נגיד. משטרה, אפשר להפגין נגד המשטרה, אפשר, כן. לבוא לאנשים פרטיים שהם לא בעלי המפעל או זה, מה העניין? אייל גולן, אפשר להפגין נגדו? אייל גולן, אוקיי. אפשר, לא יודע, צריך לבדוק את החוק. אני לא, תבין, הדיוק הזה פה, כאילו, ננסה להבין למה, תקשיב, אני עוד פעם, לא סובל מפגינים, קשה לי מאוד עם מפגינים. קשה לך מאוד להיות בנעליים של מישהו אחר. תהיה בן אדם אחר, אתה עכשיו בן אדם שהולך בכיף שלך לשתות קפה, באים מלא איזה חרדים, זוהגים שבס, מפחיד אחוש עמותה. לפני שבועיים יצאתי מפה לפני שבועיים? איפה זה היה? לא, עשיתי עבודה בתל אביב. יצאתי מתל אביב, נתקעתי בהפגנה. אבל זה לא היה הפגנה נגד דניאל, דניאל, יאללה שם, זה היה הפגנה שלא קשורה. אוקיי, אז למה אתה אומר, זה היה הפגנה נגד המדינה. קשה לך לצאת מהנעליים שלך, הנה, אני בנעליים האלה, נתקעתי בהפגנה. אבל זה לא מה שקרה לך. אני רק לא מבין למה להם מותר, אז תסביר לי למה. זה לא מה שקרה לך. אם זה היה הפגנה נגד דניאל, אז היית מרגיש את זה. היית יכול להגיד, קרה לי. זה לא קרה לך. אוקיי, אז נגד חרדים, אז אמרנו גם כן אסור להפגין, נגד חרדים. כי זה גם הפגנה נגדי. לא אמרתי שאסור להפגין, לא הבנתי את הקשר. הם לא מפגינים נגד בן אדם פרטי, הם מפגינים נגד מקום שפתוח ונגד אנשים שיושבים בבית קפה, כן. אז זה אסור, זה כאילו להוציא את זה מהחוק שאסור להפגין. זה מה שחשוב אבל כאילו, מה אסור, מה מותר. עזוב, לב חשוב, מה אכפת לך? אני אמרתי לך שחרה לי ושאני רוצה לעזוב.
מה זה קשור, מה אסור ומה מותר, לא הבנתי. חרא לי ואני רוצה לעזוב, כן, זה חרא לי ואני רגשות. רוצה לעוף מפה. גועל נפש של מקום. כן. בסדר, זה רגש, מה אתה רוצה? אי אפשר להתווכח עם זה. אוקיי. מה, כאילו, מה הדיון פה? אז אין דיון. אז זה, אוקיי. לא, באמת, כאילו, אני מנסה זה מה שיש, אסור ומותר, זה מה שזה? לא, כי אתה אומר, תקשיב, הם עשו משהו ממש רע. וואו, אוקיי, מה הם עשו? ואז הם הפגינו, אוקיי, אבל גם אלה מפגינים. להם מותר, להם אסור. אני מנסה אני להבין לא מה אמרתי, זה. אתה אומר דברים שאני לא אומר, אני לא אמרתי את זה. אמרתי שלהם מותר ולהם אסור? לא, לא. אז לא למה, אני אמרתי. שואל אותך, אז למה להם מותר ולהם אסור? אני לא אמרתי שלהם מותר ולהם אסור. מותר להפגין. מותר להפגין. פשוט מותר, מפגינים נגד הממשלה, או איזשהו, אתה יודע, נגיד אם יש איזה מפעל שלא משלם, או לא יודע, דברים כאלה. אתה לא בא סתם לאנשים אתה לא בא לאנשים, מציק להם סתם, כאילו קולנוע מה... שמקרין סרט עכשיו, שהוא בעד חמאס ובעד רצח יהודים וישראלים. זה כמו מפעל. מותר להפגין נגד זה? כן, מניח שכן. כן. אז אוקיי, אז רק מה שלא מתאים לדעה שלך, אז אסור להפגין. אוקיי, אפשר, הבנתי. לא, רק להפגין נגד מישהו ספציפי שכולה בא ליהנות, לא בא עכשיו לעשות זה. נגיד היו מפגינים נגד הבית קפה, אבל אנשים באים יושבים שם. וואלה, זה מפחיד, אחי. זה בעיה. באים לך מלא חרדים, כאילו, כולם בשחור צועקים, שבס. פחד אלוהים, אחי, מה... כאילו... כמו שבן אדם אוקיי. ביביסטי שבאוטו ויבואו אליו עכשיו 1,000 שמאלנים. נו, מה... כאילו, מה, אני לא כמו מצליח משהו להבין את שלא ההבדל, לא קורה. מצליח להבין את ההבדל, זה הכל. כי הם לא באים נגד הביביסט, הם פשוט מפגינים. מפגינים בקפלן, לא מפגינים נגד מי שמצביע הם מפגינים נגד עוולה שהם חושבים שעושים להם. שם מפגינים גם כנגד עוולה שהם חושבים שעושים להם. תגיד לך שאני מסכים, לא מסכים, זאת הדרך, לא הדרך, בסדר, אפשר לדבר על זה, אבל זה שיש להם זכות להפגין, מה... אוקיי, בסדר. תאמין לי, כן. שאתה בתור אזרח פה במדינה דמוקרטית, כן. לא היית רוצה לקחת להם את הזכות הזאת. לא היית רוצה לעשות את זה. אני לא דיברתי על לקחת את הזכות הזאת. כי מחר זה אתה רוצה אבל להפגין על אני משהו. לא מדבר על זה בכלל, אני מדבר על זה שהמקום הזה מגעיל, וגועל נפש, וחרא של מדינה. המדינה הזאת היא גמורה, אין מדינה, והכל בחסות של בן אדם אחד, שמכר את כל העקרונות שלו בשביל השלטון, וגמר אותנו, אחי, גמר אותנו עם הדבר הזה. איך קישרת בין זה לזה בטח שתהיה שיש, 15 שנה, 20 שנה של לתת להם הכל, הם כבר חושבים שהם יכולים הכל, וזהו. בוא נראה אותם עושים את זה בצרפת, אחי. ולפני 30, לפני שבא... בצרפת, ברוסיה, שילכו להפגין את הדבר הזה. לפני שבא ביבי לעולם שלנו, לא היה הפגנות של חרדים? הפגנות נגד אנשים פרטיים. את חבר שלנו, הפדופיל המורשע, ניהל שם את ההפגנות, לא מורשע, סליחה, לא, חס ושלום, לא הרשיעו אותו עדיין. מי זה? זהבי, נו. זהבי? משי זהב. משי זהב איתו. אבל... הוא היה מארגן את ההפגנות לא של... היו מפגינים פעם נגד אנשים הכי פרטיים, זה לא... לא הפגינו נגד אנשים. זה נהיה אישי, אחי, זה נהיה אישי, אתה לא מבין? זה נהיה פרסונלי. צדים אותך. אחלה מכות הלכו שם. צפתי על המערכה של זה, מערכון של שאולי, מלחמת אזרחים. מלחמת אזרחים? זה הפתרון. לא צריך לעשות הרבה, תנו לזה להתפשט. פעם הבאה שמישהו אומרים כיסאות פלסטיק, אל תעצרו. נושא הבא. להעביר, זהו, כן? כן, אני רציתי גם רק להגיד משהו. כל הביביסטים האלה, שזה מחמם להם ככה את הלב להצביע לביבי ולנצח, ולהיות בצד המנצח, זה כיף להם ונעים להם, וככה, אתה יודע, לדפוק את הצד השני על מה שעשו לפני 60 שנה, ולזיין את האשכנזים וכל זה. זה יבוא אליכם גם, אתם תשבו גם בבית, באיזה בית קפה, באיזה קולנוע, יבואו אליכם החרדים האלה, וזה יתנקם בכם גם, ויעשו לכם דברים, ויהיה לכם חרה, ויהיה לכם לא נעים, ואתם תהיו בים, ויגידו לכם להתלבש, ולא יודע מה, וזה ידפוק גם אתכם ביביסטים, כן? גם את כולם זה ידפוק, אז זה מה שרציתי להגיד. אתה רוצה להגיב או שלא צריך? לא, נראה לי, אתה יודע דעתי בזה. יאללה, תורך. נראה לי שאם אני אגיב סתם פריה במקום של לא טוב. סבבה. אוקיי, לפינה הבאה. אז יש לנו את הנושא סערת הפיטורים שלא היו. היה פטריוטים בערוץ 14. ראית את זה פעם? לא, אני ראיתי קטעים. לא שווה את זה, ראיתי אבל כל מיני קטעים כאלה, כן. אני לא ראיתי את זה בחיים, אני כאילו, אצל אבא שלי זה תמיד דלוק. יואו, שטיפת מוח קשה. אצלו זה כל הזמן, כאילו. ובשבת הוא מעביר לערוץ 2,
ערוץ 2 זה ערוץ 22, 12, 12? כן. אז מהתקופה של הממיר שלה, סתם. אז אמא שלי אומרת שאי אפשר לסבול את זה, כי הוא מקלל כל הזמן את הטלוויזיה. כאילו, אבל כאילו אנשים שרואים רק ערוץ 14 וזה, ואז כזה רוצים לראות, לא יודע, מרוץ למיליון או משהו, אז כאילו, אז הם כזה רואים מרוץ למיליון והם כזה שונאים את ה... לא, אבא שלי חזק, אחי, תקשיב, הוא... כאילו, אבל זה לא רק חדשות, יש עוד דברים בטלוויזיה. לא? זה לא רק זה, הוא מחרים לך דברים, שכאילו שאמרו שמחרימים בגלל שלא יודע, לא מפרסם בערוץ 14, עד היום הוא מחרים, כאילו, וזה. כן, אחרי- הבנק שלו פרסם כן, כל מיני דברים כאלה, תקשיב, בקטע אבל קיצוני, כאילו. וואלה. אחרי השביעי, הוא קנה, אשתי, אמא שלי קנתה יד מרדכי, משהו כזה, לא זוכר אפילו מה זה היה. אבל לא קונים את זה וזה, אני אומר, תקשיב, היה כבר 7 באוקטובר, הם כבר זה, די, כאילו. הם כבר מתו, חצי כן. קיבוץ מת. אבל לא, וזה, אחי, הוא חזק בזה. יואו. אז ככה, היה שם מקרה ששר הביטחון, ישראל כץ, מה דעתך דרך אגב, שורה אחת עליו? באמת שורה אחת? אני יכול אם אתה כן, רוצה. שורה אחת. תשמע, הוא בא כתור חותמת גומי. הוא עכשיו קורא לעצמו... כולם בתור חותמת לא, גומי, הוא אוקיי. קורא לעצמו השר הכי ימני, אבל הוא בא כן. בתור לעזור לחרדים להשתמט, זה הטיקט שלו. כי גלנט לא רצה, והוא החליף אותו. אז הוא לא כל כך איזה ימני כמו שהוא עושה את עצמו. אוקיי, זה בתור שר ביטחון, איך? בתור שר הביטחון? מה יכול להיות? אוקיי, הוא נשאל שם כזה אם יושב שם אפשר כזה. להעיף את אלוף פיקוד מרכז, אוקיי? אבי בלוט, כן, אבי בלוט. בלוטוס. כץ ענה, לא. כץ ענה לא למה? לא, אי אפשר להעיף אותו, אבל אז הוא הזכיר שאלוף דדו בר קליפה אמור להחליף אותו בקרוב, כחלק מסבב מנויים שגרתי שאושר שם חודשים מראש. הפרצופים המופתעים באולפן הפכו את זה לכותרת של ההדחה בשידור חי. אני חושב שאתה טועה, כי הכוונה שלא מעריכים לו את זה, וכאילו מחליפים אותו. נגמר קדנציה זה בהמלצת הרמטכ"ל. כן, אבל הוא אמר את זה בשידור חי. זה משהו שכבר לפני חודשים ידוע. זה כבר משהו שלפני אז חודשים הוא למה אמר את זה. הרמטכ"ל כל כך התעצבן, ודובר צה"ל הוציא הודעה נגד זה ישר? כי התקשורת הפכה את זה, ישר לקחה את זה, והפכה את זה, נראה לי שדרך אגב, ערוץ 14 בעצמו סוג של הדליק את זה בהתחלה. ערוץ 14 גם ראיתי שהם, כן. כן, וערוץ 2 בכלל אמרו, תראו אותם, איזה, כן, ערוץ 2 פרסמו את ואף אחד לא זה שלהם. טרח לראות בכלל את הזה, ולהתייחס לעובדות, כאילו. למה? אני ראיתי את הסרטון, הוא אומר, כאילו, לא הבנתי למה אתה חושב שהוא לא אומר. כי הוא לא אומר שם, הוא מסביר שזה בחלק מסבב אחרי מנויים שצריך להיות זה. אחרי זה הוא אומר שגם הרמטכ"ל המליץ, וזה, או משהו כזה, אבל כאילו, הוא מודה לא, זה אומר, זה היה כבר ידוע מראש, הוא אומר, זה חלק מזה, הוא ממשיך לתפקיד הבא. אין שם איזה פיטורים מאיזה. דבר שני, אני רוצה להביא לך עכשיו, במאמר, אני רוצה לקחת את זה לאיזה נושא אחר, קצת יותר גדול. אני חושב שזה לא צריך לבעיה לפטר אותו. זה לא צריך לבעיה לפטר את הרמטכ"ל גם כן. עם כל הכבוד, הרמטכ"ל הייתי מפטר כבר 1000 פעמים. אני חושב את החדש. אני חושב שבמדינה דמוקרטית, כל רמטכ"ל שטיפה מרים את האף, טיפה מראה סוג של עצמאות, סוג, אפילו המינימלית שיש. וואי, איזה בלגן היית עושה, היו הורגים אותנו בשנייה נראה לי. ישר, מה זה? אם היית מפטר ככה מלא רמטכ"לים, היו כבר הורגים אותנו. לא, כי תמיד זה הפך להיות, כאילו, זה הפך להיות סוג של קרקס. פתאום יש לרמטכ"ל, הוא מדליף דברים משל עצמו, לא יודע אם זה ספציפית, אבל כל מיני רמטכ"לים התחילו להדליף דברים, חושבים על, אתה יודע, על היום שאחרי, שהם בעצם יצאו וזה. אין לך דבר כזה במדינה דמוקרטית. כאילו הרמטכ"ל אבל הוא כזה, ביבי מינה אותו והוא בחור שלו וזה. זה לא קשור, כי הרבה שביבי מינה אותם שהם האויבים הכי גדולים שלו. אבל כאילו במדינה דמוקרטית, בעצם הגוף הכי חזק פה זה הצבא. בלי הצבא אין לממשלה כוח, אין לאף אחד כוח. הצבא זה המדינה בעצם. כאילו הצבא עושה מה שאומרים לו. מגן על המדינה. בדיוק, אז ככה זה צריך להיות. לא צריך להיות, הרמטכ"ל לא צריך להביא שום חוות דעת, לא להדליף ולא בתקשורת, ולא עכשיו כן בעד משהו, הוא צריך להיות בובה של ראש הממשלה, בובה של שר הביטחון. אני חושב קודם כל שהוא בובה של ראש הממשלה, כן. ככה צריך להיות. וכל פעם, דרך אגב, אני זוכר את הראשון הוא הרי בובה. זוכר את בוגי? וואי, איך אני לא אשכח את זה. בוגי התראיין ל7 ימים, 7 לילות, איך נקרא? 7 ימים, 7... אחרי שהוא סיים או שהוא... לא, שהיה בתור שער הרמטכ"ל. התחיל לדבר על זה, נגד הממשלה, נגד פה, יום למחרת, קיבל מכתב התפטרות מביבי. כן? כן. מתי זה? וואו, רחוק.
וואלה. לא אשכח את בגלל זה זה, אתה אחי. שונא אותו לא כאילו? הכרעת, בלי זה. תזכיר לי על זה אחרי זה לקרוא על זה, זה כן, מעניין. לא אשכח את זה בתור ילד, אני זוכר את זה. כולם היו כן. כאילו זה, אבל ככה צריך. רמטכ"ל לא יכול תראה, לדבר נגד זה. קודם כל, אני לא חושב שאי פעם פיטרו רמטכ"ל, זה תמיד יש 3 שנים, ואז מקבלים עוד שנה, אם כאילו היית ממש גרוע, חותכים אותך אחרי 3 אני שנים. מקווה שאני לא טועה, אני כמעט בטוח. אם היית רוצה ממש, שתבדוק? לא משנה, אבל בגדול, אם היית ממש גרוע, אחרי 3 שנים אתה לא מקבל את השנה הנוספת, היה מישהו אחד כזה, לדעתי, יש מצב שזה בוגי. לא, יום למחרת פיטר אותו. יום לאחת אחרי שזה פיטר אותו, יצא, אולי אמר לו, אתה לא ממשיך לשנה הרביעית. אולי, אתה יודע מה, אולי זה אמר לו, אתה לא אולי ממשיך זה לא היה לשנה- רמטכ"ל בכלל, אולי זה היה שר ביטחון. שר ביטחון יותר הגיוני, שר ביטחון יכול כי להיות. הרמטכ"לים לא מתראיינים כן. לרוב. כן, יכול להיות זה היה שר ביטחון. אז זה משהו אחר. כן. שר ביטחון יותר הגיוני. אז ככה, הוא רצה, יש לו פריימריז עכשיו, ישראל כץ, והוא היה שם באולפן, וכזה לחצו אותו, אמרו לו, מה עם ההוא? הם ממש כועסים על איזה מישהו שהוא מאוד מאוד ימני, אגב, הוא מאוד ימני, המגד הזה. הוא מתנחל בעצמו. כן, הוא מאוד ימני וזה, אבל הם מאוד מתבאסים עליו, כי הוא עוקב אחרי החוקים ועושה דברים לפי החוק, והם כזה, מתי אתה מדיח אותו וזה, והוא קצת התפתה, והוא אמר כזה, כן, הגיע הזמן... הוא אמר לא, אני לא יכול לפטר אותו, לא היה שם אבל לא, אני עוד שלחתי לך מעט. את הוידאו, לא היה שם לא. לא, כי אתה מראה קטע מהווידאו. תראה את הרעיון השלם, הוא אומר שם לא, הוא אומר שם לא, ואז הוא אומר, כי חלק מהזה של הסיבובים, אז נכון, אז הוא הביא להם קצת, אולי קצת, אתה יודע, ככה, זה, אני אבל... לא ראיתי שהוא אמר לא, אני אבל- ראיתי שהוא אמר, אוקיי, כן, והם כולם כזה בשוק. אבל אותו סיפור היה עם כן. גלנט, שהרעדתם את הרחובות על זה שפיטרו את גלנט. אותו דבר, זה מה, כל זה מיני... לא קשור בכלל. אני חושב... גלנט הלך לביבי, אנחנו נדבר על זה אחרי זה, אבל זה לא קשור. אני חושב שכל זה קשור לאותה נקודה, שמנסים להוריד מהכוח של הממשלה, שזה בעצם מנסים להוריד מהכוח של העם. זה... מי מנסה להוריד מהכוח של הממשלה? רק לא ביבי. קאט רק לא ביבי, מנסה להוריד מהכוח של הממשלה במשך שנים. אבל תן דוגמה, באיזה הקשר? באיזה הקשר, אם זה בדיחות על הממשלה, על האיגו בדיחות על שלהם, הממשלה? זה, איזה בדיחות? על כל הנושא של להוריד מהממשלה, כאילו, ולהגיד, הם לא ראויים לקבוע החלטות אבל אני לא בעצמם. מבין אותו. הנושא שאני בא להגיד, כן. שאם זה אתם מנסים לתת את הכוח, אתם נתקעתם בקיר, ביבי ראש ממשלה, בדיוק נזכרתי, זוכר, שהיינו ילדים, היינו כותבים, ביסודי, אחי, פסיכי לגמרי, את ה-BBZN, זוכר את זה, כאילו, אני לא זוכר אני זוכר את זה מהשנים אחי, היינו ילדים אחרי, בן אדם ראש ממשלה כבר 30 שנה, כאילו, אתה מבין? זה הזוי לחלוטין. נתקעתם בקיר אטום, אי אפשר לעבור אותו, אז מה אתם עושים? בורחים לבג"ץ, בורחים למה... אבל מה ההקשר, אחי, של ישראל כץ, וזה לא הבנתי את ההקשר. שתמיד, שיש לכם ממשלה והממשלה מחליטה. הממשלה זה הכוח של עם. זה זרוע ארוכה שלי. אני חושב שאתה מחמיץ את הנקודה. הוא סתם בא לעשות פוזות. כאילו, הוא רצה להראות שהוא כאילו איתכם ועם המתנחלים וזה, אז הוא כאילו אמר איזה משהו מפגר. זה לא התפקיד שלו, הוא לא מתערב בזה, הוא לא מאורע. הוא לא קשור לזה כל כך. וזהו, וכאילו, אמרו לו זה לא נכון. הצבא יצא בהכחשה ישר. כאילו... אוקיי, כן, מה יש לך להגיד? על מה? מה שאמרתי עכשיו? לא, כאילו... לא, כאילו, מה זה קשור לזה שהשמאל מנסה לקחת את הכוח ושביבי 30 שנה? לא, זה אותו נושא כמו גלנט. למה הצפתם את המחאות כפותר את הרחובות כפותר את גלנט? גלנט? בואו נדבר על זה אחרי זה, בסדר? כי זה יותר קשור לנושא הבא. שמור לי אותו. אוקיי. אבל כאילו, סך הכל בא בן אדם, הוא די כאילו, די חנבץ כזה. אגב, אחלה סרטון עשה. ראית את הסרטון שלו? איך המילים שם שומע כל הזמן, כזה מילים שחוזרות על עצמם, לא? זה שר הביטחון הימני. הכי ימני, הכי ימני, כן. יש שם קצת הומור עצמי גם, שאומרים כזה, אחלה חיוך. זה דווקא הצחיק אותי מאוד. אני אוהב הומור עצמי. אם הייתי ימני, הייתי מצביע עליו בפריימריז. אבל... אני מאוד אוהב אותו דרך אגב. אתה אוהב אותו? כן. סתם פלוץ כזה, לא? מה יש לאהוב אותו? מה יש לאהוב בו, כאילו? שהוא כאילו... אתה יודע, כי שורה תחתונה, אחי, זה, אתה יודע, מה הוא מחליט? שר ביטחון זה תפקיד די מצחיק, כי בסך הכל זה... אתה יודע, זה הכל החלטה של ראש הממשלה, כאילו. טוב, אפשר להגיד את זה על כל תפקיד, האמת. כן, הוא לא כל כך מבין בזה, זה לא כל כך... יכול לשים שם בובה של מישהו אחר. לא היינו מרגישים הבדל, כאילו. אבל ימני או לא, בוא, הוא בא לשם כדי לעזור לחרדים להשתמט. זה לא ימני. אוקיי, בסדר. האמת קשה. טוב, בוא ננסה לדבר על זה, בוא. מה זה?
הממשלה הולכת להסתיים, אין יותר, מושב הקיץ נגמר, איך זה נקרא, מושב קיץ? כן, אין, מסיימת את שנותיה פעם ראשונה מזה 30 שנה. כן, וגם יותר מ4 שנים יהיה איכשהו, לא? מה? לא יודע, ראיתי כאילו שזה יותר מ4 שנים איכשהו יוצא, או שאני טועה, לא משנה. קדנציה הולכת להסתיים, אני לא אתחיל לסטות מהדרך ולדבר על הטיב של הקדנציה, אבל טבחו בנו, ו2,000 איש נהרגו ביום אחד, ואין אף אחד שיחקור את זה, לא ועדת חקירה ממלכתית, 2,000 איש? לא ועדת חקירה פוליטית. 1,100, לא? 1,600 ביום אחד, ואחרי זה במלחמה מתו עוד איזה 400-500, כן? 1,200, אפילו 1,300 נהרגו ביום אחד. אף אחד לא יודע מי אשם, אף אחד לא חוקר. אתה רוצה שאני אמשיך לדבר? אני אמשיך. היה ברור שהוועדת חקירה הפוליטית זה ספין עלוב, שאתה אגב נפלת בו. הוא לא מעוניין להקים ועדה לא פוליטית ולא זה. זה היה מדף המסרים, חלק מדף המסרים. איכשהו זה עובד על אנשים, ואנשים נופלים לזה, אבל הוא פשוט לא מעוניין שיחקרו את זה, כי הוא מפחד מאוד לצאת אשם. אני מוכן להתערב איתך שתהיה ועדה בסוף, ועדה, אתה יודע. של איך? אנשים אפשר, נגמר האפשרויות, נגמר הממשלה. מה הכוונה? לא, הממשלה הבאה, פשוט עושה... הממשלה הבאה, תקים... כן. אוקיי, זה... מה? אנחנו דיברנו על זה כבר, כאילו... מה? קודם כל... הממשלה הבאה, אם יקימו ועדה, אתה יודע, זה לא יהיה הוא, זה יהיה כנראה הממשלה שתחליף אותו. אתם נאחזים בדברים, כאילו, אני לא מבין, כאילו, מה אתם חושבים? מה יהיה? עזוב שבאמת צריך לחקור. אני איתך שצריך לחקור את כן, הדבר מה הזה. הקטע של נאחזים בדברים, אחי? אנשים מתו, אנשים רוצים לדעת למה. לא היית רוצה לדעת למה? אוקיי, זה סתם... מה זאת אומרת אתם נאחזים בדברים, אחי? נאחזים בדברים, כאילו... מה זאת אומרת נאחזים בדברים? נאחזים מה בדברים, זה? כן, סליחה, אני מנסה להתרשש בכל הפופוליסטיות עכשיו שאתה זורק עליי, רגע. לא הבנתי, אנשים מתים, אחי, רוצים לדעת למה. מה אז רגע, פופוליסטי? אתה התעלמת מזה ששמעת שצריך לחקור את זה? שמה? שצריך לחקור את זה? כאילו. צריך לחקור את זה, כן. נכון, כן, זה מה שאמרתי. כן. אני בא לך תגיד שמה אתם נאחזים בדברים, ואתם כאילו מתפסים על ועדת חקירה הזאת, כאילו מה? בוא עכשיו אנחנו שתי אנשים הגיוניים. כן. מה אתה חושב שיהיה בוועדת חקירה? תראה. צריך לעשות, שאתה לא מסכים שצריך לעשות ועדת חקירה, איזה ועדת חקירה, או נשים את זה בצד רגע, צריך לעשות לחקור את מה שהיה שם, נכון? קודם כל... מה אתה חושב שנגלה? אני חושב שאנחנו נגלה מי אשם. אוקיי, אתה חושב תקשיב, זה, אני חושב שאנחנו נגלה מי הוא אשם. אשם, ככה יגידו? בוא נגיד שזה אפילו יהיה די קל ובסיסי, אבל גם אם לא, אנחנו נוכל להגיד שהוא לא אשם, זה גם בסדר. מה? אם הוא לא יהיה אשם, אנחנו גם נוכל להגיד שהוא לא אשם גם. אתה יודע. זה מחשבה קצת, סליחה, אני לא רוצה לפגוע, אבל קצת ילדותית, כאילו. זה לא איך יגידו, מצאנו את המנצח בזה, והאשם הוא תופים בבקשה. זה לא יהיה למה, זה לא חשוב? בטח שזה חשוב, אבל יהיה לך שם איזה 200 למה זה אשמים, אחי. ילדותי? יהיה לך שם איזה 200 אשמים. מי הממשלה שתמכה בזה, והיו ההזדמנויות להרוג את חמאס ולא הרגו אותם, לזה שזה נרדם בחופשה שלו באילת, לזה שלא העבירו את זה בזמן, לזה שלא היו מספיק חיילים, לזה יהיה לך שם איזה 200 עריפות ראשים, על מה אתה מדבר? אוקיי, קודם כל בסדר גמור. אוקיי, כל מי שצריך לערוף לו את הראש, שיערפו לו את הראש. נכון, יפה. כן. אבל למה לא לעשות את זה בכלל? עוד 5 שנים מהיום... רגע, לדעתך, למה לדעתך הוא לא חוקר את זה? לא פוליטי ולא זה? שנייה, בוא נתחיל מה שאנחנו מסכימים. מסכימים שצריך לחקור את זה? צריך לחקור את זה. יפה. מסכימים שאנחנו מעריכים מה תהיה בערך התשובה? שמהדרג הפוליטי עד הדרג הזה, כולם יהיו אשמים במידה מסוימת. יש לי הרגשה שאנחנו לא מסכימים על מי הכי אשם בזה. אתה חושב שביבי הכי אשם בזה? 100%, 1,000%. באמת? קל. שמע, כאילו, למה הוא לא רוצה שיחקרו? עזוב שנייה. מה עזוב? שים את זה רגע בצד. הוא יודע שהוא אשם. נדבר על זה, שים את זה רגע בצד. למה? אוקיי, אתה אומר שמה, שישימו, יגידו, הוא האשם המרכזי, כי... אני אומר שיעשו חקירה, כן. והם יגלו, קודם כל, בוא נתחיל לדבר על זה, בוא נתחיל לפרט. אני עכשיו בעבודה שלי, אני אומנם מנהל, יש לי עובדים, יש לי זה, אבל יש מישהו מעליי. אני עכשיו נתקלתי במשהו מפגר שקורה, העליתי אותו למעלה, רשמתי מייל, לא הצלחתי להירדם, טק, כך וכך,
רשמתי מייל, העברתי את זה הלאה. עכשיו אם הדבר הזה קורה, האחריות שלו, של הבוס שלי, אפשר לומר. אין בן אדם שלא הזהיר אותו. הם כולם באו להזהיר אותו. שר הביטחון, הרמטכ"ל, כולם באו להזהיר אותו. הוא התעלם. מעניין שאני כבר יש לך פה בעיה. יש לנו ממש הפרש באינפורמציה שאנחנו מקבלים, אבל בסדר, אוקיי. אתה לא אוהב עובדות, למשל. או משפט... כן. לא באו להזהיר, גלנט לא הזהיר אותו, והוא פיטר אותו, זה קרה? גלנט הזהיר אותו? למה הוא פיטר את גלנט? גלנט פיטר אותו בגלל כל הקטע של ההפגנות בקפלן. מה קשור לחמאס? הוא פיטר את גלנט, כי גלנט אמר לו, האויבים שלנו, כולם מסתכלים, ורואים שזה קורע את העם, ותפסיק עם ההפיכה המשטרית. ואז הוא פיטר אותו. זה מה שקרה. גם אני הייתי מפטר אותו דבר כזה, כל הכבוד שפיטר אותו. קודם כל, הוא הזהיר אותו. כמו שאני הזהרתי את הבוס שלי במייל, הוא הזהיר אותו ממה שהולך לקרות. אוי, זה... אוקיי. כן. עובדה לא טובה לך, אני מבין, אז תעשה פרצופים. נו, אז כל מי שאי הוא פעם הזהיר אמר, אותו. כל מי שאי פעם אמר, וואי, תדעו לכם שאנחנו רבים בינינו, אז האויב שלנו יכול לתקוף, אז הוא הזהיר רואים שהאויב מסתכל, אנחנו פה חיים בשכונת מלאה בטורפים מסביב, רואים מה קורה. ראו שאנחנו קרועים, שהוא קורא לנו את הצורה, קורא את העם לשניים, וזינו אותנו, לא הבנתי, איפה אני טועה? תסביר לי איפה אני טועה. איפה אתה טועה? כן. גלנט זה מה שקרה? גלנט הזהיר אותו? אני מזהיר אותו, גם הוא הזהיר אותו, כאילו מה, מי לא הזהיר אותו אז? אתה יכול להסתכל בגוגל, זה קרה. אז רגע, אז כמו שאני אבוא אליך, אני אגיד לך, אתה עושה עכשיו איזה... אני מצאתי לך דוגמה על הבוס שלי, מה לא נכון שמה? וואי, זה כל כך הרבה דיוקים שאתה מביא עכשיו, כאילו. בן אדם עושה את העבודה שלו בתור ראש ממשלה דרך שהוא חושב שזה. בא מישהו אומר לו, לא, אם תעשה ככה, אז יקרה ככה. כאילו... כן. מה קשור? מה קשור? מה קשור מהפכה המשפטית? אז כמו שאני אבוא, אתה יודע מה? אני אבוא לכל השמאלנים, ואני אגיד להם, תקשיבו, למה אתם חוסמים את קפלן? אבל הם לא מקבלי החלטות. הוא ראש ממשלה. אם הם היו, כל השמאלנים האלה היו ראש ממשלה, היית בא אליהם בטענות, הוא הראש ממשלה. כן, מה עוד? וואי, אחי, הלכת פה ככה, אחי, בשביל כאילו... מה זה הכי ישיר שיש? אז אוקיי, אז גלנט הזהיר את ביבי. אוקיי, אני בא הביתה, חדשות פתוחות, זה היה בבוקר שהם מעבירים איזה חוק מאוד גדול של המהפכה המשפטית. דיברתי הרבה, אני אראה את זה. מהפכה המשפטית. הרמטכ"ל בא לכנסת במיוחד להגיד לביבי שיפסיק. ביבי עכשיו מתחמק ממנו, אומר לו, אני לא יכול לפגוש אותך, מתחמק ממנו, העבירו את החוק, נפגש איתו בערב. זה היה, אני אומר לך, אני ראיתי את זה בטלוויזיה, זה קרה. הוא בא להזהיר אותו, אם אתה ממשיך עם זה, יהיה בעיות. כן? יהיה בעיות, הערבים יקצרו ממנו בגלל המהפכה המשפטית? כן, הוא בא להזהיר אותו. איזה שטויות, אבל זה קרה. יואו. כולם אמרו, אנחנו צריכים להפסיק לריב בינינו, וזה, אמרנו שאתה לא יכול להגיד שטויות, אתה יכול להגיד למה להגיד שטויות, אבל תגיד שטויות. אוקיי, אז אני לא מסכים עם השוואה שעשית. כן, אבל זה קרה, אחי, מה לעשות? אפשר בדיוק להגיד אותו דבר, הצד השני. איך השמאלנים האלה המשיכו לריב ולעשות הפגנות? הרי רוטמן הלך בכל במה אפשרית, ובכלל זה אותם שמאלנים האלה שתדלקו את ההפגנות האלה, זה אלה שאמרו לפני כמה שנים שצריך לעשות שינויים במערכת המשפט, ופתאום... אז אם השמאלנים אשמים, בוא נחקור את זה, בוא נגלה. אוקיי, אני אמרתי שצריך לחקור את זה. אוקיי, בוא נגלה מי אשם. אתה רוצה עוד קצת דברים? מה? היה מלחמה. ביבי הפסיק אותה. ליברמן התפטר, אמר שהם יחזרו ויתקפו אותנו שוב. בתור שר ביטחון. אוקיי. זה גם לא קרה לדעתך? לא, תקשיב, אני בטוח שבוועדת חקירה... הוא התפטר, תסתכל על הוידאו שלו, הוא אומר, הם הולכים לתקוף אותנו, הם הולכים להתחזק, הוא אומר את זה. אוקיי, בוא, אני עכשיו חוזה עתידות, בסדר? 5 שנים מהיום מוגש ועדת חקירה, בסדר? ביבי ראש ממשלה, לא ראש ממשלה, לא רלוונטי. מי יזכור, מי יספור, יגידו ביבי היה צריך לעשות ככה, הוא עשה ככה, אבל זה עוד 5 שנים, בוא נעשה עכשיו חקירה, לא הבנתי. אף אחד לא יהיה לו משהו פלילי, אף אחד לא יהיה לו זה, כל אחד זה. דרך אגב, אתה יודע, אחרי יום הכיפורים, לא הבנתי את הדוגמה, אחי, אבל בוא נעשה עכשיו. מה הדוגמה שלך? תעשה עכשיו, עוד 5 שנים ישכחו, בוא נעשה לפני ששוכחים. תעשה עכשיו, זה עוד 5 שנים. בוא נעשה עכשיו. לא, שוכחים, כאילו שזה, גם אם זה עכשיו, מה יקרה? עוד כותרת, זה.
הצבא אני כבר עשה את חושב הלקחים שאנשים שלו. צריכים לדעת, אחי. בסדר, אנשים נכון, צריכים לדעת. אני מסכים איתך. בעיקר הולכים להצביע עוד מעט. למשל, אם הוא השם העיקרי, הם צריכים לדעת את זה. אתה יודע מה קרה זה צריך להיות, במלחמת יום כיפור? אני יודע שלא כל כך יצאה אשמה, אבל היא התפטרה בכל זאת, למשל. היא קודם כל לפני זה, היא נבחרה בבחירות. הייתה זה, וקצת אחרי המלחמה, כאילו בתוך המלחמה, היא אמרה שדווקא יהיו בחירות, כן. ודווקא מראה שכאילו שאתה יודע שהכל תקין וזה, עשו בחירות והיא נבחרה, ואז באמת התפטרה עם ועדת וינגרט, איך זה קרה? כן, ואז וינגרט, כן. וינגרט זה הרוטב, לא? קשור אחד לשני? זה וינגרט. וינגרט. אז אוקיי, אז כל הכבוד לה, ואז כל הוא הכבוד לך, גם היה צריך להתפטר. היה שם פדיחות רציניות שלה, שהצבא אמר לה, עכשיו צריך להביא מילואים, ואמר לא, זה עושה בלגן עם אמריקאים וזה. היה כל מיני פשלות, כן. היה היה לה הרבה פשלות, היה גם את ההוא שבא להזהיר יום לפני זה, מרגל. איך קוראים לו, זה התעלם ממנו, דיין. היה כל מיני, לא העבירו לה את זה בכלל, את המידע הזה. כן. אוקיי, היא התפטרה, כל הכבוד לה, היא הייתה צריכה להתפטר, וגם הוא היה צריך להתפטר. כן, מה הדוגמה? מה עשיתי עם הדוגמה? אוקיי, אנחנו די מסכימים. צריך לעשות ועדת חקירה? צריך לעשות ועדת חקירה. יפה. עכשיו? אוקיי. איך נפלת על הספין הזה של הוועדת חקירה פוליטית? מה זאת אומרת ועדת חקירה פוליטית? איך נפלת על הספין הזה? מה זה המשפט הפופוליסטי הזה? מה זה אומר? תפרץ. יש דף מסרים, הוא מוציא כל מיני מסרים מה אתה בא להגיד? מה שזה היה ברור שזה בולשיט והוא לא הולך להקים את זה. אחי, הוא לא הקים את זה. רוצה תראה שתהיה ועדת חקירה? הוא איך? יקים, הוא לא מישהו יכול. יקים, תהיה ועדת חקירה, אין דבר כזה לא יש. הקשר? אז מה אתה מה הקשר? הוא לא הקים אותה והקדנציה נגמרה. אם תהיה מישהו ועדת חקירה. בממשלה הבאה יקים, מה זה קשור? לא הבנתי. גם אם הוא הוא יהיה לא הקים. בממשלה הבאה הוא יקים. אחי, זה היה ספין, איך נפלת לזה? אני חייב לדעת. מה נפלת? על מה אתה מדבר? איך נפלת לוועדת חקירה פוליטית? למה? התחלת להגיד לי בוא נעשה ועדת חקירה פוליטית וזה, כאילו שזה היה ספין. לא פוליטי, זה לא שם שלה. זה... אוקיי, יש איך זה נקרא? מה השם שלה? פוליטי לדעתי. קיצור, שלא בג"ץ קשור לזה. שהיא לא ממלכתית, שהיא... שנבחר על ידי שופטים בדימוס, ולא מישהו מתוך המערכת המשפט הקיימת. איך נפלת לזה? לא הבנתי. מה זה איך נפלתי לזה? מה זה? כי זה היה ספין ברור, כאילו, שהוא אתה... לא מעוניין לחקור, אבל... והוא מסמס את זה, והוא דיבר על משהו אחר. אוקיי, בסדר. יש וידאו, יש זה, אני אומר תהיה ועדת חקירה. אם זה הוא ייבחר, זה יהיה... מה זה תהיה? תהיה בסוף ועדת חקירה. בממשלה הבאה? בממשלה הבאה, כן. לא הבנתי מה זה נותן. מה זה לא נותן? מה... הוא העביר קדנציה שלמה בלי לחקור את עצמו, בלי לחקור כאילו. כן. מה אתה חושב? שיגידו ללכת הביתה כאילו? אני חושב שצריך לחקור את זה. ומה, ויגידו לו שזה? צריך לחקור את זה ולבדוק, כן. בוא נגיד יגידו שהוא אשם, מה יקרה? יכול להיות, תשמע, הוא יכול לצאת שם עם קלון ולהיות בבעיה. איזה קלון? מה קלון? שום דבר. הוא לא יכול לצאת? אין, שום דבר. עוד איזה... אם יש לה את הבשר אבל לעשות את זה? כלום, איזה בשר? לדעתי יכולה לפטר. שום דבר, כמו דוח של מבקר המדינה, אחי, לא שווה את הנייר שזה כתוב עליו, אחי. לא חושב בכלל, חושב שאתה טועה, וזה פשוט לא נכון. יש לה בשר. טוב, מוכן לחידון? רגע, יש עוד נושא? יש עוד נושאים, אתה רוצה. אתה... זה. יש לך כוח אליו? כמה זמן אנחנו? טוב, הסיפור שבעצם כפר תל, יש שם איזה כפר פלסטיני. הייתי בכפר הזה אגב הרבה פעמים. כן? כן, כפר מאוד אלים. ליד שכם. זורקים שם אבנים, כאילו, הרבה אקשן שם. כן. תשמע, כמו חוויה נחמדה לעשות שם טיול. כן. עשו שם טיול, איבדו את הדרך, הגיעו לפאתי הכפר שם, יצאו חבורה של פלסטינאים, זה היה ללא תיאום עם צה"ל, הזמינו את צה"ל ועוד כיתת כוננות, והפלסטינאי גנב שם נשק, וירה בקצין, מישהו בכיתת כוננות, ונהרגו גם 4 פלסטינאים, ובעצם פיגוע, ואחרי זה באו כמה חכמולוגים, לא יודע איך לקרוא להם אפילו, והתחילו כל מיני שדרנים ופוליטיקאים בדימוס, והתחילו... מישהו ספציפי? מהדוברות של יאיר גולן, משהו, מי זה עוד היה לא יודע את השמות שלהם, לא עולה לי כרגע. אוקיי. והתחילו להגיד שזה וואלה, אתה יודע, אפשר להגיד בדיוק שזה פיגוע, כי הם הלכו אליהם, אז מסתבר שלגנוב נשק מחייל ולראות, לפתוח בצרור יריות, זה כבר לא פיגוע. אתה יודע, מתפלק, קורא לכל.
אני, שמע, אני ניסיתי קצת לדבר על זה עם, ניסיתי לדבר על זה עם איזה מישהו וזה. אני קודם כל לא כל כך מבין למה זה כל כך חשוב, אם זה פיגוע או כאילו מה הקטע? כאילו, עניין של להם כאילו, זה חשוב. עניין של סמנטיקה וזה, כאילו, בטח, מה... זה, אתה יודע, יושב לך בן אדם, שתי אנשים חיילים נהרגו, ופתאום כאילו באים לך להגיד, יש לך אנשים באולפן, חדשות ממוזג, ואומרים לך, וואלה, תקשיב, הם התקרבו לכפר, אז זה לא בדיוק פיגוע, כאילו. אתה מוריד את הכוח של ההתיישבות, אתה מוריד את הכוח של צה"ל, אתה מוריד את הכוח של הזכות שלנו להיות שם, אתה מגביר את הכוח של טוב, פתאום יבוא לך מחבל מרגיש יקרא. לי שזה כזה קצת מסך עשן, אבל כאילו אתה יודע, זה שהם הלכו לטייל במקום, והם לא הלכו לטייל במקום מסוכן, הם לא תיאמו את זה, צריך לתאם, הם לא תיאמו את זה. כל הכבוד על הפיוק. אמרתי אני לך, חושב בת שזה, שהתעוררה ב4 בבוקר. כאילו, בן אדם מת, אחי, או שתי אנשים מתו. ומה שחשוב זה אם השמאלנים אמרו שזה פיגוע או לא, כאילו, לא יודע, לא... מרגיש כזה, תמיד הסחות דעת כאלה. אתה יודע, היה לפני איזה חצי שנה או שנה, את הבן אדם הזה שהוא חוקר עתיקות, לא זוכר איך קוראים לו, בלבנון שמה, וצה"ל אמר לו, אוקיי, אפילו לא צה"ל, איזה מישהו, כאילו הרגיל אמר לו, לעצמו איזה כניסה, כן, לך משהו. תחקור את הזה, ופתאום בא מחבל, ירה והרג מישהו מת בגלל זה גם, כאילו... זה לא מה שזה, זה לא אותו מקרה אחד לאחד, כי פה זה באו להם לתוך הכפר, ואז אתה חטפו את... בעד המתיישבים? איזה מתיישבים? מתנחלים, התנחלויות. מה זאת אומרת אם אני באדם? לא יודע, מה דעתך על ההתנחלויות? אם אני באדם? שמע, אני הייתי באזור הזה הרבה פעמים. המתנחלים שם מאוד אלימים, הם יורדים לכפרים, עושים מלא בלאגן. אתה צריך לבוא לשם בתור הצבא, פתאום יש לך, היית בבסיס, אז עכשיו הכל רגוע, פתאום זורקים עליך אבנים, פתאום יש יהודים, זה. זרקו לך יהודים אבנים? לא, כאילו פתאום נהיה אירוע עם הערבים, עם מה זה, זה בלאגן, המתנחלים שם בעיקר באזור הזה של יצהר וזה מאוד מאוד בעייתיים. הם גם אגב יכולים לפצ'ר לצה"ל את האוטו, דברים כאלה, כאילו, כן, חמודים. הם די קוקולוקו. בוא נגיד, חלק מהמתנחלים הייתי מעיף, כאילו, בכיף, לא, אין לי בעיה. מחזיר אותם, תעברו דירה, בכיף. בטוח שיש, אם אתה זה מה שאתה יודע, שואל אותי. שום דבר לא שחור לבן, בטח יש לך הרבה התנחלויות שהם כאילו הכי בסדר שיש, ויש לך שם כמה קומץ של... כן, יש כל מיני. שיחה מעניינת, אולי לפרק הבא נעשה את כן, אפשר התנחלויות. לעשות קצת על הדעה ההתנחלויות. של הרבי מאוד מעניין לגבי זה, אתה יודע? לגבי ההתנחלויות? כן. הוא מורכב, לא שחור לבן. מעניין. יאללה, מוכן לחידון? אז רגע, רק רציתי שתדע שזה מה שנקרא, אני עם הדיסלקציה, אני לא זוכר אם זה שטחי A או שטחי B, אבל זה כאילו לא שטח שהוא בשליטה שלנו, הטיול. הטיול נעשה בשטח שלהם. כן? כן, הבנתי שהם איבדו את הדרך. זה לא הם איבדו את הדרך, כן. ולא יודע, אמרו לי סרטונים שהם צועקים נקמה, זה, שם הם מתגרים. לא יודע. תן לי את החידון, יאללה. יאללה, חידון. רק צריך למצוא אותו קודם. ברוכים הבאים לשעשועון! שלא לקבל מכתב התראה משחר חסון. יש שם לשעשועון? כן. חידון, כמה אתה חשוך? אני חייב להגיד שאתה הצבנת אותי מאוד, שבוע שעבר. לפני שבועיים? לפני שבוע. שלחתי לך כתבה של הכוכב רשת הזה, מה שמו? לא זוכר. מי? שחיפש דירה. נודניק כזה, איזה נודניק. בן אדם לא דתי, שומר שבת. כן. הלך לראות את דירה, משהו, עשו לו פרצופים, מעלית שבת, טה. בסדר. אני חייב להגיד רק בלי זה, שנייה, אני יוצא אותך לפני הזה. בוא שמור לי, אל תשלח לי דברים באמצע השבוע, כאילו, זה סתם מעצבן אותי, לא, ואז אני כזה, לא, בוא נתעצבן עכשיו, תן לי, בוא נתעצבן רק בתוכנית, אחי. מה, למה, מה אני אצבן לך? לא, כאילו, אתה שולח לי, לא רגע קרוב, לפעמים אתה שולח לי כזה דברים, מה עם הזה, כאילו, עזוב אותי, מה, תן לי להיות בכיף שלי. אתה יודע, באמצע הלילה אתה שולח לי פתאום ב-12 בלילה, אתם רוצים שנעבור זאת תפירה או זה כפייה חילונית, סתם, מה אתה מעצבן אותי עכשיו באמצע הלילה, עזוב אותי. בסדר. שמור לתוכנית, כאילו, עזוב אותי. לא, צריך... הבנת אותי? שלחת לי תגובה, כן. שילך כמה דקות לכיוון בני ברק זה קרוב, שילך לגור בבני ברק זה קרוב. כן. עצבן אותי מאוד. למה? עשיתי לך חידון, 6 שאלות, כמו שהיה במעריב לנוער כאילו. שמע, גם בן אדם כאילו בא להזכיר דירה, בעל הדירה עם חרות, כאילו גם אותי הצבנו מיליון פעם, מה אתה רוצה? דבר.
שאלה ראשונה, כן. מיניבוס של מבוגרים בטיול מאורגן. כן. זה חידון אתי? זה חידון אתי? סוג של, עשיתי אותו די לבד, כי הצ'אט לא שיתף איתי פעולה. הוא הוא מתנגד לא יודע בכל מה זה תוקף. אתיקה, הוא מכונה. הפוך, הוא כאילו יותר מדי אתי. הוא יותר מדי אתיקה, כי הוא מכונה. אוקיי, זה כתבה אחת של מיניבוס של מבוגרים, שנפל לתוך תהום, חס ושלום, ונהרגו 20 מבוגרים. לא סיפור בטיול אמיתי? מאורגן, כן, לא, אני בטוח שהיה כזה, כן, אבל חילונים. חילונים, אוקיי. כתבה יימח אחרת, שמם, כן? 20 דוסים בדרך להתפלל על קברי צדיקים. אוקיי? אוקיי, מעניין. שאלה ראשונה, תשובה ראשונה, יש 4 כן. תשובות, אתה צריך לבחור מה הכי זה. מרגיש אותו כאב, כולנו בני אדם. 2, מרגיש יותר סימפתיה למבוגרים, כי אני פחות מכיר את החרדים. 3, ברור שעצוב לי יותר על המבוגרים, החרדים גם ככה לא תורמים כלום. 4, חבל שזה היה רק מיניבוס של חרדים ולא אוטובוס של חרדים. בוא נגיד ב'. אבל רגע, אני רוצה שתענה, לא יותר מדי דרסטי, זה באמת תנסה אני אגיד לראות לך מהכי במקום הכי כנה. יש משהו בבן אדם שהוא מאוד שבטי, כאילו, אז הוא תמיד ילך עם השבט שלו. אוקיי, זה מכובד. נראה לי זה, אני הייתי לך על ב'. לא הייתי רוצה שחרדים ימותו, הכל טוב. אין לי רצון שחרדים ימותו. שאלה 2. כן. משפחה של חרדים עוברת לגור אצלך בבניין. מה רגשותיך לגבי זה? 1. ברוכים הבאים, נחמד קצת גיוון, נכבד אותם עם עוגה. 2. לא באים לי טוב בעין, אבל זאת מדינה חופשית, אבל אני אדאג לעשות להם פרצוף במעלית. 3. הם מורידים את ערך הדירות, שעברו לערים של חרדים. 4. זה ניסיון להשתלט על השכונה, לשים להם רגל של חזיר על הדלת. וואו, זה אבל לא נראה לי אף אחד באפשרויות. כאילו, היה שם אפשרות אחת מתאימה? נראה לי ב', תן לי את ב'. לא באים לי טוב בעין, אבל זאת מדינה חופשית, אבל אני אדאג לעשות להם פרצוף במעלית. זהו, אני לא הייתי עושה להם פרצוף במעלית. אוקיי, כאילו מאחורי הגב. כן, הייתי צבוע מאחורי הגב, כמו בן אדם נורמלי. כן, כן. דוד שלי אמר לי פעם בארצות הברית, אמר לי, בארצות הברית זה שונה מישראל. בארצות הברית מסתדרים פה מצוין, כי לא מכריחים אותך לאהוב את השכן שלך. מלמדים אותך לכבד אותו. כן, אוקיי. שאלה 3. מעניין. אם הבן שלך יחזור בתשובה בעזרת השם. 1. איזה יופי, נתאים לו את המטבח והכשרות כדי שירגיש רצוי. 2. לא יבוא לי טוב, אבל זה החיים שלו, אולי נתחשב קצת. 3. הוא רוצה אוכל כשר שיאכל בבית, והיה 3 הוא ישתגע. 4. אין לי בן. שמע, זה מה זה קשה, אני אגיד לך את האמת. הייתי רוצה שהוא יהיה מאושר, קודם כל. כן, חשוב. תולדות הארון, אחי, גרביים עד לפה, אחי, לבנות, אחי, פסים, אחי, שטריימל. איך תולדות הארון? מה זה? כן, זה חסידות עם גרביים עד לפה, שטריימל כזה. בגדול, הכל יכול לקרות. הכל יכול לקרות, וזה יכול לקרות. הייתי הולך עוד פעם על ב', אני מרגיש שהכל ב'. לא, אבל היא טוב, זה חיים שלו, אולי נתחשב קצת. כן, אמא של אשתי, אגב, עושה הכל, כדי שהם יצליחו להיות בקשר, וכאילו, שיהיה לו נוח, והם באים, והכל כשר, ומה שאתה רוצה. ממש חשוב. באמת, שמיניות באוויר, אחי, שמיניות באוויר, מול אפס התגמשות מהצד של החרדי. כן. שאלה 4. כן. מותר לענות תשובות מלאות? כן. חרדי שגר במקום של חילונים. 1. הוא המיעוט בשכונתנו, צריך להתנהג אליו כאורח בביתנו. הוא המיעוט בשכונתנו? כן, להתנהג אליו ממש אקסטרה נחמדים, נעיר לו פנים. 2. צריך להתייחס אליו בכבוד ככל אדם אחר. 3. מותר להביא דעתך עליו בצעקות ותנועות גוף מגונות. 4. דמו הפקר. נראה לי ב' קל, כאילו לא... אוקיי? כן. שאלה 5. אני הכל ב', אחי. כן, בינתיים אתה סבבה, אוקיי. זה כמו, אתה יודע, כמו מריב לנוער, אתה יודע כבר את הכיוון מההתחלה, כבר אתה... כן. שאלה 5. הילד שלך יתחבר עם השכן החרדי שלך. אתה, 1. מודד את הקשר, שיחווה קצת יהדות וקבלה של השונה. 2. לא מודד את הקשר, עדיף שישחק עם ילדים כמוהו. 3. מנסה להוריד אותו מזה, שלא יחזור לי בתשובה. 4. הורים להורים שלו, שאומר להורים שירחיקו את הילד שלהם מהילד שלי, שיפסיק לנסות להחזיר אותו בתשובה. אני בטח אתה תתייחס לזה גם לאחיינים שלך. כן. אין לי שום חזרה שהוא יחזור בתשובה, כרגע.
מה זה היה בית עוד פעם? לא מעודד את הקשר, עדיף שישחק עם ילדים כמוהו. לא, אז מה, יש עוד אחד? הראשון, מעודד את הקשר, שיחווה קצת יהדות וקבלה של לא השונה. מעודד, לא מעודד. 3 מנסה להוריד אותו מזה, שלא יחזור לי בתשובה? לא, אין לי כאילו פשוט אמביוולנטי כזה, מה שאתה רוצה תעשה. אוקיי, בוא, בסדר. ת- שאלה תגיד 6, בית בשביל זה שיהיה לך כפתור. איזה קונוטציה התמונה הבאה עושה לך? זה, איך קוראים לו? גפני. מגפני. מה התפקיד שלו? כספים, שר השיכון. לא, לא? זה מה דירות. גולדקנופ? לא נראה לי. כן. לא נראה לי שהוא השיכון. כן? הוא משהו יושב ועדת כספים. אני לא אוהב את הפוליטיקאים החרדים בכלל. 1, קודם כל אדם המשמש כתפקיד פוליטיקאי. 2, להטוטן פוליטי. 3, שליח של רבנים להביא כמה שיותר כספים לטובת החרדים. 4, עלוקה מוצצת כספים מהקופה הציבורית שימכור את המדינה בשביל חופן שקלים. אולי 3? תגיד לי 3 עוד פעם. שליח של הרבנים להביא כמה שיותר כספים לטובת החרדים. אפשר, כן. אוקיי, תקשיב, לא גרוע כמו שחשבתי. כל זה כי תצבעתי על הנומניק הזה? כן. אז ככה. מה זה 2? זה 6, 2. קיבלת בדיוק את הרף התחתון של האמצעי. בסדר? אז קודם כל הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. כן. תוצאה הזאת מצביעה על קושי משמעותי לקבל שונות בחברה. התשובות שלך לא מעידות על כך שאתה מונע מלא מעט דעות קדומות, ונוטה לשלול או לפסול אנשים על סמך הקבוצה שאליה הם משתייכים. במקום לתת להם הזדמנות אמיתית, יש כאן נטייה להסתגרות וראיית עולם דיכוטומית של אנחנו מול הם. אוקיי, אבל אני חייב להגיד, אני מופתע לטובה. מסכים, אבל אני מסכים עם מה שהתוצאה. מי נתן את התוצאות, אתה? לא, הוא. הצ'אט? כן, הוא כאילו, אמרתי לו, אמרתי לו, לך, תעשה ניקוד, לפי הניקוד. אני מסכים יחסית, כן. זה נחמד, אני מאוד כזה גם כן, אני מאוד חושב שכל אחד צריך להיות עם השבט שלו, אבל אני כן רואה... זה נטייה טבעית גם, זה... כן. אני אגיד לך משהו, אבל יש איזה... איפה שאני עובד יש הרבה חרדים וזה. יש איזה בן אדם אחד, שהוא בא הרבה לעבודה שלי, ואני לא סובל אותו, אחי, ולא כי הוא חרדי, אני פשוט לא סובל אותו, כי הוא בן אדם נורא, הוא פשוט מעצבן אותי. שלא יראה את זה. לא, הוא לא יראה את זה, והוא לא יודע מי זה גם, יש הרבה חרדים, הוא לא יודע מי זה. אז כאילו, כל מה אני כזה, אני עם עצמי כזה, אני שונא אותו, אבל זה לא בגלל שהוא חרדי, אני פשוט שונא אותו, כאילו, אתה יודע, יש אנשים סבבה, כאילו. אתה יודע, אנחנו לא כל כך שונים, אחי. כן, חוץ מזה שאתם מאמינים בכל מיני דברים מוזרים. בסדר, זה דעות של אנשים. כן. יותר מחבר בינינו מאשר מפריד בינינו, תדע לך. כאילו, מה אני רוצה? אני רוצה שהילדים שיחיו פה איך שהם רוצים לחיות פה, ואתה רוצה את אותו דבר בשביל הילדים שלך, אחי. כאילו... נכון, מסכים. שיהיה פה טוב סך הכל לכולם. כן, רק שילבשו כיפה הילדים שלך והכל בסדר. שמה יעשו להם אתה תוריד את הכיפה בסוף, תיזהר עם כל הדיבורים האלה. עשו שאלו. תעוף לך כמו אז בטיול. חבר'ה, שכחנו להגיד, תעשו לנו לייק, סאסקרייב. לא אמרנו גם איזה פרק, פרק 14, אני דניאל, אני טל, אני זה התוכנית, הלכת רחוק. בוא חברת שלך עם פגרים אנחנו. כן, בוא נגיד את זה בתחילת הפרק, אחי. זה מה שאנו פרק שעברה, אבל שכחנו מזה לגמרי, נכון. אנחנו צריכים מנחה. רבע, אנחנו צריכים מנחה, שמישהו יבוא לעזור לנו. תקחו אותנו, שמישהו יבוא לעזור לנו. אנחנו צריכים מפיק. אנחנו צריכים מישהו שיעשה לנו... אולי אורן יוסיפוביץ'. אורן יוסיפוביץ', אני מדבר איתו. מי זה? מהפודיום, אחי. אולי יקבל אותנו לפודיום. לא יודע, מישהו שם שיעזור לנו. באמת, כאילו, אנחנו מגיעים מפורקים, אין לנו כוח לעשות כלום, שמישהו יערוך אותנו. נכון, אחי, יש לנו אחלה תוכנית, תהיה לנו אחלה תוכנית, הכל טוב. כן, כן. צריך להביא... נשקיע. אורחים, נביא אורחים יותר. אורחים, יש לי אנשים, אחי, אבל כל הגדוד שלי עכשיו במילואים בלבנון. ויש לי מלא אנשים שאני... יש אנשים מאוד מעניינים להביא, אני כאילו... אבל אי אפשר להביא בן אדם שאתה מגיע לפה עם הלשון בחוץ, אחי. אחרי, אתה יודע שבוע היה לי, אחי, אני עובד... בדיוק. אוקיי, אני אביא פעם באה מישהו, ואז אתה, ובואו ננסה. כן, אני רוצה להביא לך מישהו מתולדות הארון, אחי. שיחס עליך מתולדות הארון. שלא יצא לי פה מהארון רק. לא, תגיד לו משהו כזה, זה לא יגמר טוב. בסדר, לא פה עכשיו. לא.
או מישהו שיצק עליך, איך אתה לא מתבייש לעשות עליו כפייה חילונית ולפתוח לו, לסגור לו חנויות ביום עצמאות? ההוראות הנדלקת עליו, זה כן, יהיה מעניין איתו. כן. אחרי, יש אנשים מאוד מעניינים, תדע לך, אני אוהב דעות אנשים... אתה יודע ששבת, אחת מהראשונות שעשיתי בארץ, נראה לי הראשונה שעשיתי בארץ, זה היה אצל שמאלני אנרכיסט שחזר בתשובה. יש כאלה הרבה. כן, כן. זה בכלל אנשים שאתה יודע, אחד פה שיושב לידי ככה. שמאלני אף פעם לא הייתי, אבל... אולי אנרכיסט. אנרכיסט, אף פעם לא אהבתי אנרכיסטים, אתה יודע? כן, כן, כן. אני אהבתי הכל, מה שאתה רוצה, אבל אנרכיסטים זה כאילו, תשרוף, לא? כן. תעשה משהו טוב, תעשה רוק, תעשה מטל, תעשה... נכון. כן. אח שלי. אח של גיבור. אוהב אותך. יאללה. I love you very much, בקטע מותר על פי התורה. כן. לא כמו שדוד אהב את יונתן, לא, יותר מחברים. לילה טוב אחי, סליחה. קאט. Stop the tape.